חמוד מאתמול היה בקריזה, יוסי הזה, ואני זרתי אותו. זרתי את מאיר, אמרתי לו, מאיר, זה אוטו לחוץ. פה לימון. נו? מה נו? מה, נו, תמשיך, תגמור כבר עם הסיפור הזה. מה הפואנטה? מזל שיש לנו את האופיק. אמר את זה תוך שניות. מה שהוא התמזמז זה יומיים, זה גמר בחצי שעה. זו הפואנטה? עוד הייתי צריך לעשות להם הנחה אחר כך. אבל עשיתם את העבודה, מה זה קשור? למה הנחה? ככה. 300 שקל הלכו לבגללו היום, 300 שקל. טוב, אתה יודע בדיוק מה צריך לעשות. זה עוד אחרי שהייתי אצל הרואה חשבון כל היום. ומה היה? מה היה? לא הבנתי כלום מה שהוא אמר לי, כלום, מילה אחת אפילו. כל הזמן נכנסים לטלפונים. זה, הלקוח הזה לא מרוצה, זה לא מרוצה, אין מייר, אין כלום. ככה אני יכול לעשות עסקה, ככה אפשר לעשות ביזנס. אז מקבלים פלאפון אולי? ממש מסובך. ואם היית מתקשרת? אז ממה חפפת? הירוק הזה שבת לי. מה איתך? אתה לא בא לאכול? איפה הקף? אתה מבין, מאיר, אני מנסה לתת לך אחריות. אתה לא לוקח, אתה מחזיר לי צריך לזרה לפרצוף. למה? מה הקטע? אתה רוצה לנהל מוסך? ככה מנהלים מוסך? לאן אתה נעלם? אתה רוצה לנהל מוסך, תהיה במוסך כל היום. אל תענה ממנו. ככה אני יכול לעשות ביזנסים? איפה היית כל היום? מה זה משנה איפה היה? ככה אני לא יכול לנהל ביזנס. מה אתה מאשים אותי? מה אני קשור בזה? 300 שקל הלכו לי בגללך. אבל מה אני אשם בזה? אתה לא סופר 300 שקל? זה לא כסף בשבילך? נוריד לו את זה כבר מהמשכורת, רובן. סיכמנו את זה כבר. גם כן, איזה משכורת. בוא הנה. לא רעב. אני כוח יותר אליו, רובן. נמאס לי ממנו. עושי. זה העסק שלנו. זה כל מה שיש לנו, רובן. מי ינהל את העסק הזה בעוד כמה שנים? חסן ובניו אולי? ממש מצחיק. אתה לא עושה. לחץ. פה, מה זה? לחץ. אתה מלטף. וואי. לחץ. מאיר. מלי. מלי, בא לך? בא לך מותק. אבא שלך לא רציני. את יוצאת? כן. שזה מאיר. היי! הכל. יאפשר לי באופן אישי גם לעשות מוזיקה עכשיו. זאת אומרת, גם עכשיו שאני מדבר איתך, זאת אומרת, כל היום פה
המחשב כבר. ביי. ביי. אתה בטוח? מה? מה בטוח? אולי אנחנו עושים טעות. זה את קוראת טעות. הוא באמת. זה טעות? זה הדבר הכי יפה והכי אמיתי שיש. Thank you.